צהריים טובים, ושוב תודה שבאתם. אנחנו בפרק הרביעי, קץ האימפריה העות'מאנית ויצירת הסדר המדינתי האזורי. אז אנחנו בתקופה שלאחר מלחמת העולם הראשונה, ואנחנו מסתכלים עכשיו על המזרח התיכון שלאחר המלחמה. היסטוריונית בריטית בשם אליזבת מנרו כתבה פעם ספר על התקופה הזאת, והיא קראה לזה Britain's Moment in the Middle East, זמנה של בריטניה במזרח התיכון. וזה באמת אפיון קולע. אכן, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבריטים ללא כל השוואה הם המעצמה המובילה באזור. אין לה מתחרים של ממש. האימפריה העות'מאנית לא קיימת עוד. והצרפתים, שהם המתחרה בפוטנציה העיקרי, שקועים עדיין בצרפת. צרפת לחמה את מלחמתה, מלחמת העולם הראשונה, בביתה, על אדמתה. היא לא הקצתה כוחות למזרח התיכון, כי לא היו לה. אז בסוף המלחמה, הבריטים יושבים ברחבי המזרח התיכון, והצרפתים יש להם איזה כוח סימבולי בלבנון, אבל לא יותר מזה. הרוסים הם בשלבי המהפכה הבולשוויקית, עסוקים בעצמם, ואין להם דריסת רגל במזרח התיכון. ארצות הברית מעצמה גדולה בהתהוות, אבל היא עוד לא במזרח התיכון. לכאן עוד לא הגיעה. זה יהיה אחרי מלחמת העולם השנייה. אז כוחות כיבוש בריטיים שולטים שליטה ישירה במצרים, בסודן, סוריה, ארץ ישראל, וארץ ישראל שתי גדותיה, ועיראק. היו להם גם הבנות עם השכים בחצי האי ערב, והם באמת אדוני האזור. הצרפתים נוכחים במזרח התיכון בהגדרה הרחבה בצפון אפריקה. הם במושבותיהם בצפון אפריקה, אבל דווקא זה מרחיק אותם מכאן. יש להם דאגות, כפי שאנחנו נראה, לגבי המזרח התיכון שלנו. הרי המזרח התיכון שאנחנו מדברים עליו בערבית מתחלק לשני חלקים, המשרק, החלק המזרחי, והמגרב, החלק המערבי. אנחנו עוסקים לרוב במצרים והמשרק, והצרפתים הם בטוחים במגרב, אבל מאוד חוששים שהלאומיות הערבית במדינות ערב, במשרק, הלאומיות הערבית תקרין באופן שלילי על אלג'יריה, על היעלום שבכתר של האימפריה הצרפתית. אומר כאן כבר במאמר מוסגר משהו שיעלה שוב היום ובעוד כמה פעמים אחר כך. הצרפתים עוינים את הלאומיות הערבית. הם רואים את הלאומיות הערבית כאיום על המושבות בצפון אפריקה, כמו שהציונות רואה בלאומיות הערבית איום. זה מה שמחבר בראשית הימים בין צרפת והציונות. והיחסים בינינו לבין הצרפתים החזיקו מעמד באופן מוצלח עד שהצרפתים עזבו את אלג'יריה. כשהצרפתים עזבו את אלג'יריה בשנות ה-60, it didn't make sense anymore. כבר לא היה צריך את זה. והיחסים כאמור השתנו. אחרי ששת הימים אנחנו מרגישים את זה, אבל הנסיגה היא כבר, ההיגיון של הקשר נעלם עם שחרור אלג'יריה. יש עוד איזה נוכחות זרה במזרח התיכון שהיא שולית לגמרי לענייננו, זה האיטלקים שיושבים בלוב, החל מ-1911, אבל הם לא משפיעים על המתהווה באזורנו. המעצמות ובריטניה בראשן יכלו
לעצב את הסדר המדינתי הזה שהולך לקום, פחות או יותר על פי רצונן. ויש בין בריטניה וצרפת סחר מחר בעקבות סייקס-פיקו. אם אתם זוכרים את הסכם סייקס-פיקו, הצרפתים בשל חולשתם היחסית, היו צריכים לוותר עכשיו לבריטים כל מיני ויתורים. והם ויתרו לבריטים שני ויתורים חשובים עיקריים. אתם יכולים לראות כאן את המנדטים, חלוקת המנדטים, לבנון וסוריה לצרפת, ארץ ישראל, עבר הירדן ועיראק לבריטניה. זה מוסול, הוילאיית של מוסול. וסייקס פיקו הוא אצל הצרפתים. הוילאיית של מוסול שייך לסוריה, בסייקס פיקו. אחרי המלחמה הבריטים דרשו את מוסול לעצמם. יש שם נפט, והבריטים החשיבו את זה גם לשמירה על הביטחון של עיראק בכלל, והם דרשו שהצרפתים יוותרו על מוסול והצרפתים ויתרו. ויתור אחר, יותר חשוב לענייננו, ארץ ישראל. אם אתם זוכרים, בסייקס פיקו, הבריטים והצרפתים מחלקים את ארץ ישראל ביניהם. הבריטים טבעו מצרפת לוותר על חלקה בארץ ישראל, והצרפתים ויתרו. הרי הם בעמדת חולשה יחסית. בתמורה, הבריטים נתנו לצרפתים לכבוש את לבנון וסוריה, לקחת אותם לעצמם ולמקם שם את המנדטים שלהם. כדי לכבוש את סוריה, הצרפתים היו צריכים לסלק משם את פייסל, בנו של חוסייני בן עלי, ההאשמים, שהתקשרו עם הבריטים, אם אתם זוכרים, בהתכתבות חוסיין מקמהון, וכתמורה למה שהיה כתוב בהתכתבות, ההאשמים הנהיגו את המרד הערבי נגד העות'מאנים. אותו מרד שלורנס איש ערב כינה אותו סייד שואו וסייד שואו, הצגה הצדדית של הצגה הצדדית. אבל בהצגה הצדדית הזאת, חיילי המרד הערבי כבשו את דמשק יחד עם האנגלים, יחד עם הבריטים. למען הדיוק, הבריטים האלה היו אוסטרלים, אבל כל חיילי האימפריה נקראו בריטים גם אם הם לא היו בדיוק בריטים. הם כבשו את דמשק, ופייסל ישב בדמשק כמלך סוריה עד יולי 1920, כבעל ברית של הבריטים. והבריטים הסכימו שהצרפתים, מתחריהם, יכבשו את סוריה ויזרקו משם את פייסל, שסיים לאחר מכן, כפי שנראה, כמלך עיראק. ונשאלת השאלה, למה הבריטים עשו את זה? הרי כרגע אמרנו, הצרפתים היו חלשים במזרח התיכון. לשם מה ויתרו את הוויתור הגדול הזה, תוך כדי בגידה בבעל ברית חשוב? יש שני מרכזים של קביעת מדיניות בריטית במזרח התיכון. אחד, לונדון, והשני, הפקידות הבריטית שיושבת בקהיר. בקהיר יושבת מה שנקרא הלשכה הערבית, the Arab Bureau. שם יושבים קצינים, קציני מודיעין בעיקר, ערביסטים, ואנשי ממשל, שרואים את המזרח התיכון מקהיר, במשקפיים בריטיות ערביות. בניגוד ללונדון, שרואה את המזרח התיכון במשקפיים גלובליות. בעיני קהיר אין שום סיבה לוותר לצרפתים. אגב, הם גם לא אהדו את הציונות. גם הצרפתים וגם הציונים בעיני קהיר הם אבני ריחיים על המגמה הערבית של המדיניות הבריטית במזרח התיכון.
אבל בלונדון יש שיקולים אחרים. הם בעיקרו של דבר שיקולים אירופיים. בריטניה היא מעצמה אירופית, בראש וראשונה. היא יושבת ליד הקונטיננט האירופי. מה שמעניין את הבריטים מבחינת ביטחונם הלאומי, זה גרמניה. לא בירות ודמשק. ומה שהם צריכים באירופה אחרי מלחמת העולם הראשונה, זה ברית עם צרפת נגד גרמניה. שגרמניה לא תקום פעם שנייה. זה יותר חשוב מכל דבר אחר. ולכן הם היו מוכנים לסחור במטבע מזרח תיכונית, תמורת הברית עם צרפת באירופה. אתם תראו במלחמת העולם השנייה שצרפת כבושה בידי הנאצים. הבריטים עדיין עושים את זה. וההיגיון הוא שהבריטים יודעים שכדי לזרוק את הגרמנים מצרפת, הם צריכים לפלוש לצרפת. והם ירצו את שיתוף הפעולה של העם הצרפתי. והם לא רוצים להיראות בעיני הצרפתים כגוזלי האימפריה של הצרפתים. ולכן הם אפילו מתחשבים בצרפת במזרח התיכון, כאשר צרפת כבושה על ידי הנאצים. אז בעידן הזה של אחרי מלחמת העולם הראשונה, ההיגיון הזה הוא כמובן חלק בלתי נפרד של השיקולים הבריטיים. אנחנו מדברים על המנדטים ומימושם. והשאלה היא, אחרי שצרפת קיבלה את לבנון וסוריה, בריטניה מקבלת את ארץ ישראל, עבר הירדן ועיראק, למה בכלל מנדטים? מה זה הדבר הזה? מה זה מנדט? ולמה מנדט? מה פתאום המציאו את הדבר הזה? הזכרנו קודם את התמורה הערכית שחלה באירופה ובקהילה הבינלאומית בכלל, אחרי ההרג העצום של מלחמת העולם הראשונה. קולוניאליזם ישיר הוא כבר לא קביל. יש הגדרה עצמית שמרחפת באוויר, 14 העקרונות של הנשיא ווילסון. המנדט הוא פטנט לזווג בין קולוניאליזם ישיר בהגדרה עצמית. כלומר, אנחנו המעצמות המנדטוריות באות למנדטים האלה באופן זמני כדי להכשיר את העמים האלה לקראת עצמאות. כלומר, זה אימפריאליזם עם תאריך תפוגה. זה לא משהו נצחי כמו הודו שאין לו סיום. ולכן המציאו את הנוסחה הזאת של המנדט כדי לאפשר לצרפתים ולבריטים להתיישב במה שהיו בעצם מושבותיהם, אבל תוך התחייבות להעניק למדינות האלה עצמאות בשם העיקרון של ההגדרה העצמית. בסיום המלחמה, טורקיה כידוע מובסת, ובאוגוסט 1920, טורקיה חותמת עם המעצמות המנצחות על חוזה סברה, שכך הוא נראה. הרצון להשפיל ולהעניש את הטורקים, אז זה שבכלל העזו לצאת למלחמה נגד האירופים. חוזה סברה הופך את טורקיה למעין מדינת מנדט, מדינת חסות של המעצמות. יש משטר בינלאומי במיצרים, יש כאן מדינה ארמנית במזרח, יש אפשרות של מדינה קורדית גם כן במזרח, יש פה נוכחות צרפתית ואיטלקית בדרום אנטוליה, ויש נוכחות יוונית גם כאן באיזמיר וגם בטרקיה המזרחית. יש גם פיקוח בינלאומי על הכלכלה של טורקיה. ככה שטורקיה היא מדינת חסות. כנגד המציאות הזאת, לחמו הטורקים בהנהגתו של מוסטפה קמאל אטאטורק את מלחמת השחרור המזהירה של טורקיה. והם במלחמתם
הוציאו את כל הנוכחות הזרה מטורקיה, ויצרו את המציאות על ידי הכיבושים, כולל של איזמיר, של הרפובליקה הטורקית, של ימינו, ללא נוכחות זרה. ולמען זה נחתם בסוף מלחמת השחרור הטורקים, חוזה חדש עם המעצמות, חוזה לוזן, ביולי 1923, כאשר טורקיה עצמאית, משוחררת ונראית כך. בין הבריטים לבין הצרפתים יש אינטרסים ותפיסות יסוד שונים ביחס למזרח התיכון. עבור הבריטים המזרח התיכון הוא אזור הומוגני אסטרטגי אחד של ערבים. זה העולם הערבי שיושב על הדרך להודו. עבור הצרפתים, המזרח התיכון הוא לא אזור ערבי הומוגני, אלא אזור של סיפה של מיעוטים מיעוטים. והם לא רואים צורך לשתף פעולה עם הערבים, בעוד שהבריטים רואים בערבים את שותפיהם בשליטה על המזרח התיכון. אנחנו לא אויבי הלאומיות הערבית, ההפך. אנחנו בעלי הברית של הלאומיות הערבית, ובגלל זה הנוכחות הצרפתית בסוריה לבנון והציונות בארץ ישראל מפריעות בעיני הראייה הבריטית הערבית הזאת. אבל הצרפתים רואים בלאומיות הערבית איום ישיר, כפי שהזכרנו, על צפון אפריקה, ולכן הם והבריטים מבינים אחרת את המזרח התיכון ומנהלים באופן אחר את המנדטים שלהם. הבריטים מעודדים את הערביות והצרפתים בולמים, לשמחתם ולרווחתם גם של הציונים. לא שזה נעשה בתיאום איתם, אבל הם משדרים על אותו גל. וכך קמות מדינות חדשות לגמרי שלא היו קיימות לפני כן, להוציא מן הכלל הזה את מצרים. מצרים איננה חדשה, כידוע. ומצרים לא חדשה, מיוחדת במינה, קודם כל מהסיבה הזאת, ייחודה הטריטוריאלי הגיאוגרפי. מצרים היא ארץ הנילוס. כל התושבים כמעט חיים לאורך הנילוס. מצרים לכן הייתה מדינה בעלת מסורת ארוכה של שלטון מרכזי חזק, שהנילוס משמש כאורק של שליטה, ואין מיעוטים במצרים, מלבד הקופטים שהם כ-10%. מצרים באופן טבעי, בגלל המבנה שלה, איננה ארץ מקלט טבעי למיעוטים. אז יש לה גם אוכלוסייה יחסית הומוגנית. ומבחינה תרבותית, הקופטים והמוסלמים במצרים דומים מאוד אלה לאלה. עכשיו יש כמובן ייחוד היסטורי למצרים שעליו כבר דיברנו, מוחמד עלי, תעלת סואץ, הכיבוש הבריטי, הארכיאולוגיה. מהו המצב במצרים בסוף המלחמה? כאשר פרצה מלחמת העולם הראשונה, הבריטים הפכו את מצרים לפרוטקטורט בריטי ומינו על מצרים נציב עליון. זה הנציב העליון, אותו מקמהון, שנשא ונתן עם חוסיין, בהתכתפות חוסיין מקמהון. בסוף המלחמה, אחרי שהפרוטקטורט ניתק לגמרי את מצרים מהאימפריה העות'מאנית, כבר לא היה שום קשר, בסוף המלחמה מתייצב משלחת
מתייצבת משלחת מצרית. משלחת בערבית זה וואפט. המשלחת הזאת, וואפט, ייסדה את המפלגה החשובה ביותר בתולדות מצרים, הוואפט. והוואפט מקבל את השם שלו מהמשלחת הזאת. והמשלחת בראשותו של האיש הזה, סעד זבלון, הייתה המשלחת הלאומית המצרית, שביקשה לדון עם הבריטים על עצמאות. זגלול, צריך לציין, הוא אחד מהמעמד החדש, המודרני, המתמערב, עורך דין בהשכלתו, ומנהיג של התנועה הלאומית המצרית. הבריטים דחו את הבקשה למסע ומתן, והגלו את זגלול ממצרים. התוצאה הייתה התפרצות של מרד, המרד הלאומי המצרי, מרד 1919. אירוע מכונן בהיסטוריה הלאומית של מצרים. ואחרי המרד, הבריטים הסכימו לבסוף להיכנס למסע ומתן עם הוואפט, אבל לא הצליחו להגיע להסכם. אז הבריטים באופן חד צדדי הכריזו בפברואר 1922 שמצרים עצמאות עצמאית באופן חלקי. הכריזו באופן חד צדדי על עצמאותה של מצרים עם סייגים. אבל הוקמה מלוכה במצרים בראשותו של המלך פואד הראשון מהשושלת של מוחמד עלי. מלוכה חוקתית פרלמנטרית, כביכול בסגנון בריטי, אבל מי בראשית? בין המלך לבין המפלגות לבין הבריטים היה מאבק פוליטי בלתי פוסק שהשחית לחלוטין את השיטה. המשטר הפרלמנטרי איבד מהר מאוד את זוהרו ואת מעמדו ואת הלגיטימיות שלו. והוא לא היכה שורש במצרים. אבל השלב החדש הזה של עצמאות מצרית, אפילו חלקית, סלל את הדרך לשיח ציבורי מרתק על דמותה של מצרים. אלה שנות ה-20 של תור הזהב של המצריות, כלאומיות מצרית, באופן יחסי גם פוליטיקה ליברלית. יש קשר הכרחי בין מצריות, חילון וליברליות. מצריות הרי איננה מתבססת על דת האסלאם. מצריות היא טריטוריאלית. היא זהות חילונית שדוחקת את האסלאם לשולי שאלת הזהות הקיבוצית. מכאן הקשר בין המצריות והחילון, ומהחילון לגישה פתוחה יותר ליברלית, פלורליסטית. אינטלקטואלים מצריים בשנות ה-20 מדברים על האופי המצרי, על הרוח המצרית, על המנטליות המצרית. האסלאם בהיסטוריה של מצרים הוא רק פרק אחד מיני כמה פרקים. גימוד האסלאם למרכיב בלבד של ההיסטוריה הארוכה של מצרים בת אלפי השנים. והמיקוד הזה בתרבות המצרית היה חלק בלתי נפרד של מתקפת המצח על המסורת ועל האסלאם. מערכת המשפט בימי הכיבוש הבריטי הייתה חילונית יותר, הפכה חילונית יותר ממערכת המשפט באימפריה העות'מאנית. השריעה נדחקה לשוליים ועסקה רק בדיני אישות, בענייני ירושה וגם בענייני ההקדש המוסלמי, הוואקף. אבל ברגע שנוסדה מונרכיה חוקתית עם פרלמנט,
אז אם יש פרלמנט, יש חקיקה של בני אדם. אם יש חקיקה של בני אדם, מי צריך את השריעה? ואז עולה השאלה במצרים של שנות ה-20. מה התפקיד של הדת במדינה שלנו? עלי עבדל רזק, שהוא בעצמו היה איש דת, הוא היה קאדי, שופט מוסלמי, כתב ספר ב-1925 על האסלאם ועקרונות הממשל. והוא אמר שאין שום מקום לשריעה בממשל המודרני. אז את עלי עבדל רזק זרקו משורות האולמה, אנשי הדת. זה ספרו, התרגום לאנגלית של על אסלאם ואוסול אל-חוקם, האסלאם ומקורות הממשל, A Justification of Political Secularism. זה בעצם מה שעלי עבדל רזק טען. ב-1926, ישר אחרי זה, איש מפורסם יותר, שבוודאי עליו כן שמעתם, מגדולי הסופרים והאינטלקטואלים של מצרים במאה ה-20, טאה חוסיין. טאה חוסיין כתב ספר שבו הוא קרא לפרשנות יותר רציונלית של הקוראן. אז הממסד הדתי גם יצא נגדו, ודרשו לסלק אותו מהאוניברסיטה, וכך באמת נעשה. אחרים באותו זמן, שנות ה-20 הליברליות, כתבו בזכות הדרוויניזם, בזכות האבולוציה, טענו בפה מלא שהתרבות של המערב היא התגלמות התרבות המודרנית ואין בלתה, שהאסלאם הוא מאובן ומיושן ואי אפשר לקיים מדינה מודרנית על פיו. ויש לאמץ את תרבות המערב כדרך היחידה לקדמה. באותו זמן הרפורמיזם החילוני בטורקיה מעודד מאוד את הגישה האנטי-דתית הזאת במצרים. אבל, ופה בא אבל גדול מאוד, להתקפה הזו על המסורת הייתה תגובה קשה מאוד. ומסוף שנות ה-20 ואילך, יש מה שהיום היינו קוראים הדתה. שיבה של האסלאם למוקד החיים האינטלקטואליים של מצרים באופן מאוד בולט. ב-1928 קם הארגון האחים המוסלמים. זה כבר אומר משהו. שהם גורסים האחים המוסלמים מאז ועד היום. שאפשר לנהל תהליך של מודרניזציה, אבל במסגרת השריעה ולא בלעדיה. מודרניסטים מובילים, כמו טאה חוסיין, פשוט חזרו בהם. והתחילו לכתוב ספרים אחרים, בשבח האסלאם והנביא. והם אז התקבלו חזרה לחיק הציבור הרחב, שקיבל בצורה מאוד חיובית את החזרה בתשובה. ובכך חיזקו מאוד את ידיהם של השמרנים, ובמיוחד של האחים המוסלמים, שבעשורים הבאים הופכים למפלגה הגדולה ביותר בתולדות מצרים, בכל הזמנים. אגב, האחים המוסלמים היו אז ועד היום המפלגה היחידה שהיו לה מאות אלפי חברים ופעילים. מפלגת ההמונים היחידה. המפלגות האחרות, הוואפט ומפלגות אחרות, הן היו מפלגות מאוד קטנות, אינטלקטואליות, סקטוריאליות, משפחתיות, שלא הרחיקו לכת כמו האחים המוסלמים. כי הם ברובם המכריע נשארו אנשים דתיים. האינטליגנציה הזאת שאנחנו מדברים עליה, הזכרנו את זה גם בשיעורים הקודמים, אנחנו מדברים על אליטה עירונית דקיקה, שהיא לא חדרה בתפיסותיה לרחבי הכפר המצרי וגם לא העיר המצרית. ההמון הגדול נשאר מסורתי ומאמין. ובכך טאה חוסיין בחזרתו בתשובה חזר אל חיק ההמונים וקיבלו אותו כאמור בברכה גדולה. אני מבקש אבל בכל זאת את השאלות
לשמור לסוף, אני אשאיר כמה דקות, תמיד תשאלו שאלות בסוף כדי שאני אוכל להגיע להגיד את כל הדברים שיש לי לומר. שנות ה-30 היו לכן שנות התזוזה לעבר האסלאם, אבל גם ללאומיות הערבית. המצרים משנות ה-30 ואילך, ורחוק עד לסוף שנות ה-60. ניסעים אל הלאומיות הערבית בשמחה גדולה. הלאומיות הערבית היא פשרה נוחה בין אסלאם לבין מצריות חילונית. היא מודרנית, לאומיות, אבל היא גם אסלאמית. יש זיווג טבעי בין הערביות לבין האסלאם. הערביות אף פעם לא הייתה לחלוטין בלתי אסלאמית, ללא מימד אסלאמי. הרי מהי תרומתם הגדולה ביותר של הערבים לתולדות האנושות, יאמרו הערבים, אם לא האסלאם ותרבותו. אז יש זיקה בין השניים, והזיקה הזאת אפשרה את אימוץ הלאומיות הערבית בהרבה יותר, הייתי אומר, נוחות אינטלקטואלית מאשר לאומיות חילונית ממש. אז אפשר לומר שהפאזה הליברלית הזאת של שנות ה-20 במצרים הסתיימה בכישלון. וכישלון שלא יצאו ממנו עד ימינו אלה. הליברליות לא חזרה למצרים מאז. מה בסער הפורה? זה טאה חוסיין. חסן אלבנה מייסד האחים המוסלמים, הסער הפורה. יש פה הבדל מאוד גדול, משמעותי, חשוב, בין הטופוגרפיה והגיאוגרפיה של הסער הפורה לבין עמק הנילוס. אם עמק הנילוס משדר ומעודד ריכוזיות, הסער הפורה ההפך מזה. ההפך מזה. הנהרות, הפרט והחידקל, אינם נוחים לשייט. דרום עיראק, אזור ביצות בלתי נגיש. ובהיותו בלתי נגיש, הפך למחוז הגדול ביותר של השיעים בעיראק. מאז ועד היום. מאז ומעולם ועד היום. מאז ראשית השיעה. לידת השיעה הרי היא בעיראק. בסער הפורה, בניגוד לאוכלוסייה ההומוגנית של מצרים, האוכלוסייה של הסער הפורה היא אוכלוסייה הטרוגנית. הרים, גבעות, עמקים, אזורים מבודדים, מקלט מובן מאליו ובטוח למיעוטים. הר הדרוזים. המרונים בהר הלבנון, האלווים בהר האלווים בסוריה. אוכלוסיות מאוד מגוונות, גם בעיראק, גם בלבנון, גם בסוריה. המדינה היחידה שהיא על גבול הסער הפורה, ושהיא יוצאת דופן בסיפור הזה, זה ירדן. היא איננה מדינת מיעוטים. לא כמו עיראק, לא כמו סוריה, ולא כמו לבנון. אם תשאלו אותי למה ירדן היא המדינה היציבה ביותר בין כל אלה, זה בגלל זה. ירדן היא זו שחזו פעמיים בשבוע את היעלמותה ונפילתה, עוד שנתיים אם לא יקרה משהו מאוד בלתי צפוי, ירדן תחגוג 100. כמה ב-1921? ב-2021, עוד פחות משנתיים מהיום, היא תחגוג 100. לא בלבנון, לא בסוריה ולא בעיראק, קיימים המשטרים היום שהיו קיימים בה כשקמו המדינות האלה בשנות ה-20. המדינה הראשונה בסער הפורה שנדון בה היא לבנון. והסיפור המעניין אחרי מלחמת העולם הראשונה היא הקמת לבנון הגדולה
שנקרא גרנד ליבן על ידי הצרפתים. והשאלה היא למה הקימו את הלבנון הגדולה הזאת? אז קודם כל צריך לחזור על הקשר ההיסטורי בין המרונים לבין הצרפתים. המרונים הם נוצרים קתוליים, הם לא מזרחיים, לא כנסייה מזרחית, הם קשורים לרומא. לא רק שהם נוצרים קתוליים, המרונים הם גם מיעוט, מה שנקרא, מה שקראנו מיעוט קומפקטי. הם קיימים כאן בהר הלבנון. מרוכזים בהר הלבנון, כמעט כל המרונים חיים באזור ההוא של הר הלבנון. היו תקופות ארוכות של אוטונומיה להר הלבנון, במשך מאות בשנים, תחת ההשגחה או השליטה של אמירים דרוזיים ואמירים מרונים באזור הר הלבנון. בשנות ה-40 של המאה ה-19, היו מתחים ומאבקים הולכים וגוברים בין הדרוזים והמרונים בהר הלבנון. זה נגמר בכך שבקיץ 1860 הדרוזים הרסו את המרונים בניצחון מוחץ. אלפי מרונים נהרגו. 100,000 מרונים הפכו להיות פליטים בתבוסה הזאת בידי הדרוזים ביוני 1860. באותו זמן, בלי קשר, היו הפרעות בנוצרים בדמשק, אם אתם זוכרים, ביולי 1860. בעניין התנזימת, ללא קשר למה שקרה בין הדרוזים והמרונים בלבנון. צרפת התערבה צבאית כדי להציל את הנוצרים. בעקבות ההתערבות הצרפתית, ב-1861, הוקם חבל אוטונומי נוצרי בהר הלבנון. חבל אוטונומי נוצרי בהר הלבנון, באימפריה העות'מאנית, שהעות'מאנים התחייבו למנות על החבל הזה מושל נוצרי, אבל בכך שמרו על הקשר אל האימפריה העות'מאנית, אבל גם על אופיו הנוצרי של ההר. לצד המושל הזה פעלו מועצות מקומיות שהורכבו על בסיס עדתי. כך נולדו החוקים שיצרו את הרפובליקה הלבנונית שאנחנו מכירים היום. הדפוס הפוליטי שהוקם ב-1861 הוא הדפוס שהוא עתק לתוך מדינת לבנון המודרנית כמדינה עצמאית. אם זה הר הלבנון, למה הקימו את גרנד ליבן? בכל הגרנד ליבן הזה יש רק שיעים וסונים. הכפילו את האוכלוסייה של ההר מ-400,000 לבערך 850,000, ורוב התושבים שנכללו בהגדלה הזאת לא היו מרונים, אפילו לא נוצרים. בהר, בחבל האוטונומי בהר, הנוצרים היו 80% מהאוכלוסייה. בגרנד ליבן הם ירדו ל-50%, ומאז הקמת לבנון ועד היום ירדו מטה-מטה. המוסלמים הם מזמן רוב גדול בלבנון, 60-40 אם לא יותר מזה, לטובת המוסלמים. אז השאלה היא, למה עשו את זה? זה נראה על פניו כמעשה התאבדותי. להגדיל את השטחים עם תושבים שלא שותפים לרעיון של מדינה נוצרית מרונית, לשם מה לעשות את המהלך הזה? אני יודע מה שאתם חושבים, אבל אני לא אגיד את זה, למרות שאני חושב ככה גם בעצמי. אז למה עשו את זה? קודם כל, הם לא ידעו מה הם עושים. הרי הם באמת לא ידעו מה הדמוגרפיה בדיוק. המפקד הראשון שבאמת הלכו וספרו היה ב-1931.
רק אז הם גילו, אולי תפסו אז את הראש, אבל רק אז הם גילו מה עשו. המרונים הם אלה שביקשו את ההגדלה. זה לא שהצרפתים עשו את זה, הייתה גרסה פעם, שמזמן היסטוריוגרפיה חדשה כבר אומרת דברים חדשים, זה לא הצרפתים שיזמו את הרעיון הזה, כדי להגדיל את הנחלה שלהם. המרונים הם אלה שהלכו לוועידת השלום ב-1919 ודרשו את זה. קודם כל, הם סבלו רעב וסבל נוראי בשנות מלחמת העולם הראשונה. מרונים מתו מרעב בהר. הם רצו לשלוט בבקעה, בבקעה ובדרום לבנון, האזורים החקלאיים העשירים של לבנון. אסם התבואה של לבנון, כביכול. אז זה דבר ראשון, מזון. ערי החוף, המדינה הקטנה, החבל האוטונומי הלבנוני, לא כלל את מדינות החוף, את ערי החוף. בירות אפילו לא לכללה. טריפולי, בירות, צור, צידון, לא היו באזור האוטונומי. הם עכשיו כולם נכללו במדינת לבנון, והם כולם ערים סוניות. חוץ מבירות שהיא בחלקה נוצרית. היה חשוב שיהיו ערי החוף במדינה הלבנונית, הרי היא נסמכת על צרפת למען הגנתה. לא מדובר אז על כוחות אווירים גדולים ולא על נוסעות מטוסים, היו צריכים קשר בים לצרפת. ערי החוף היו חשובות. אז היה היגיון מסוים, טווח קצר, לעשות את מה שהם עשו. אבל בכך יצרו את הבסיס לאובדנם שלהם. המרונים היו בלבנון הגדולה שליש מן האוכלוסייה, כל הנוצרים ביחד, יש הרי עדות שונות, היו בערך חצי, וכאמור היום הרבה פחות מזה. ותמיד היה ויכוח בלבנון. האם לבנון היא מדינה ערבית? כמו שרצו הסונים שבה, או מדינה מערבית, בהנהגת המרונים בזיקה לצרפת ולמערב. היום הוויכוח הוא, האם לבנון היא מדינה ערבית, או מדינה שיעית בחסות איראן. כלומר, הוויכוח על מהו לבנון לא נפסק, אבל נושא הוויכוח השתנה לחלוטין. והתשובות לשאלות האלה נהנו במשך השנים, במשברים ובמלחמות אזרחים ובשפיכות דמים נוראה. סוריה. כמו הר הלבנון, סוריה היא גם פסיפה של מיעוטים, אני מצטער, אבל אני לא יודע מה לעשות עם התקלה הטכנית הזאת. סוריה כמו לבנון היא גם כן פסיפה של מיעוטים, ואפשר לראות את הרשימה פה.
הרוב הגדול הם ערבים סונים, כ-60%. הקורדים, אפשר להוסיף אותם לסונים, כי הם עוד 10%. אז בערך 70% של סוריה הם סונים. הרוב ערבים והמיעוט קורדים, ויש עדות אחרות, לא מוסלמיות ולא נוצריות, כמו האלווים והדרוזים, מעט מאוד שיעים, ועדות נוצריות שונות. ההבדל בין סוריה לבין לבנון, שאין בסוריה אזור מרוכז אחד של איזה מיעוט דומיננטי כמו המרונים בלבנון. המורשת העות'מאנית והצרפתית רק החריפו את היחסים בין העדות השונות. גם העות'מאנים וגם הצרפתים הדגישו את העדתיות. המילטים בצד העות'מאני והעוינות לערביות אצל הצרפתים. סוריה לכן לא הייתה מעולם יחידה היסטורית מגובשת. יש יריבות בין כפר לעיר. יש חפיפה בין עדה למעמד חברתי, האלווים למשל. גם מיעוט נחות מבחינה חברתית. אני יותר, משכיל פחות, נשלט על ידי בעלי הקרקעות הסונים בהרי האלווים. ולכן העלייה של האלווים לשלטון בסוריה, כפי שאנחנו נראה יותר מאוחר, היא מהפכה חברתית מדהימה. זה ממש תחתית החבית לראש הפירמידה השלטונית. משפחות אלוויות בראשית ימיה של סוריה עדיין מכרו את בנותיהן לבעלי קרקעות סוניים כדי לחסות על חובות. לכן העוינות ההיסטורית וההתחברות למפלגות מהפכניות על ידי המיעוטים האלה שסבלו מנחת זרועם של הסונים. האיבה של הרוב הסוני כלפי הנוצרים, שתמיד היו חשודים כגיס חמישי של מעצמות המערב, איבה כלפי הנוצרים גם בגלל רווחתם היחסית. ההתקפות על הנוצרים כפי שראינו. חוץ מדמשק היו גם התקפות כאלה בחלב, עשור לפני כן, ב-1850. הלאומיים הערביים הנוצריים מעולם לא התקבלו על ידי המוסלמים כלאומיים ערביים כשרים. מוסלמים ונוצרים, שלא לומר לא התחתנו אליהם אלה, גם התחנכו בנפרד. כך שקמה המדינה הסורית פתאום ב-1920, אין תחושה של קהילה פוליטית סורית, אין תחושה של סוריות, אין סמכות מרכזית מקובלת, או אידיאולוגיה מוסכמת. עד כדי כך שהצרפתים בתחילה חילקו את סוריה לשתי מדינות בכלל, מדינת חלב ומדינת דמשק, וגם נתנו למיעוטים האלווים והדרוזים אוטונומיה. כלומר, עמדה שהיא נוגדת את הלאומיות הערבית, ונועדה גם להחליש אותה. אבל בלחץ הלאומיים הערביים, הצרפתים איחדו את סוריה למדינה אחת ב-1924, והאלווים והדרוזים, החבלים האוטונומיים, שולבו יותר מאוחר ב-1936. בניגוד לבריטים, שיצרו את עיראק כמדינה ערבית. וכאשר נראה, הייתה עוד פחות הצדקה בעיראק לעשות את זה מאשר בסוריה. בסוריה היה מרד נגד השלטון הצרפתי מ-1925 עד 1927. המרד הלאומי, המרד הערבי בסוריה. לאמיתו של דבר,
זה היה הרבה יותר מרד של דרוזים מאשר מרד לאומי ערבי. הדרוזים דרשו יותר אוטונומיה, פחות לחץ ונוכחות צרפתית, והצטרפו אליהם כמה לאומיים ערביים ושבטים בדואים, אבל בעיקרו של דבר אנחנו מדברים על מרד דרוזי. הצרפתים דיכו את המרד הזה בכוח, למרות שהנרטיב הלאומי הסורי עדיין מדבר על הלאומיות הערבית והמרד הערבי בסוריה. הצרפתים בעוינותם לערביות בסוריה שיתפו פעולה עם המיעוטים, נוצרים באדמיניסטרציה ומיעוטים אחרים כמו האלוהים והדרוזים בצבא שהם הקימו. מהצבא הזה, מהצבא הקולוניאלי הזה, עלו האלוהים בסוף לגדולה. כך הגיעו האלוהים בסוף לשלטון בסוריה. דרך הקצונה והעדפת האלוהים על ידי הצרפתים. צריך לומר במאמר מוסגר פה שזה נכון שהצרפתים העדיפו את האלוהים. רצו לא ערבים כחיילים וקצינים בצבא הקולוניאלי שהם הקימו. אבל היום יש 500,000 חיילים בצבא הסורי, לא כולם אלוהים. העובדה שהאלוהים עדיין דומיננטיים בצבא הסורי, זה כבר לא בגלל הצרפתים. זה כבר עניין סורי פנימי והיעדר רצון של הסונים להתגייס ולשרת. ונכונותם הרבה יותר של סונים לשלם תמורת שחרור מאשר להשתלב ולשרת בצבא. בעוד שעבור האלוהים ומיעוטים אחרים, הצבא הוא קרש קפיצה במוביליות החברתית. אז בניגוד למצרים, היה קושי גדול לגבש מדינה סורית יציבה בשנים הראשונות לעצמאותה של סוריה. וסוריה הייתה, כפי שמרביתנו בוודאי זוכרים, המדינה הערבית הבלתי יציבה ביותר כאשר זכתה בעצמאות. יותר הפיכות היו בה מאשר בכל מדינה ערבית אחרת, עד לעליית הבאת' לשלטון ב-1963. מפלגת הבאת, עם השילוב בין מיעוטים והמפלגה, הם אלה שייצבו את סוריה עד שהגענו למלחמת האזרחים האחרונה. עכשיו המנדטים הבריטים. ארץ ישראל, עבר הירדן ועיראק. קודם כל, למה הפרידו ביניהם? אם כל השטח הזה, מהים התיכון ועד המפרץ הפרסי, הוא חבל ארץ בהשפעה בריטית ותחת מנדט בריטי, למה החלוקה לשלוש מדינות? יש פה שתי סיבות. סיבה אחת זה הצהרת בלפור, שקודם כל צריך להגדיר איפה זה פלסטין. הרי לא הייתה פרובינציה פלסטינית באימפריה העות'מאנית. זה לא היה ברור איפה פלסטין כאשר כבשו את הארץ. ואז בגלל הצהרת בלפור וההבנה של הבריטים מהרגע הראשון שהצהרת בלפור היא כן צרעות, יהיה פה מאבק אלים בארץ ישראל, זה ברור שהערבים מתנגדים. לכן כדאי להקים איזה חבל ארץ נפרד שלא ייכלל בתוך המנדט הבריטי עם הצהרת בלפור, עבר הירדן. כלומר, עבר הירדן חלק מהמנדט הבריטי על ארץ ישראל, אבל לא כלולה בהצהרת בלפור. והצהרת בלפור לא תחול עליה, שם תקום מדינה ערבית, וזאת תהיה הפשרה. תהיה מדינה ערבית בעבר הירדן, והמדינה היהודית תקום בארץ ישראל. הסיבה האחרת של החלוקה הזאת זה הניסיון לפצות את ההשמים שנלחמו עם הבריטים. הרי ההשמים נלחמו עם הבריטים נגד העות'מאנים, ומה קיבלו תמורת זה? אז בהסדר של המנדטים, קיבלו את עבר הירדן תחת האמיר אבדאללה, ופייסל שגורש על ידי הצרפתים מסוריה הפך למלך עיראק. וכך קיבלנו את שלוש המדינות האלה, שזה לא היה כורח המציאות אילו רק הבריטים היו צריכים לדאוג לחבל ארץ בריטי אחד, לו יכלו. אז קודם כל ארץ ישראל פלסטין. ההסדר עם צרפת. אמרנו, בצרפת אין עוד חלק,
בארץ ישראל. כפי שהטלנו ספק בכך אם הייתה חברה, מדינה סורית ב-1920, הייתה חברה פלסטינית ערבית ב-1920, ספק גדול. אנחנו מדברים על חברה מוסלמית בוודאי, גם ערבית, גם בדגשיה, כפי שאנחנו עוד נראה. בשנות ה-30 היה המרד הערבי, לא המרד הפלסטיני, המרד הערבי. וקם הוועד הערבי העליון, לא הוועד הפלסטיני העליון. בהחלט יש דגש בתוך החברה הערבית בארץ ישראל על ערביותה ועל היותה חברה מוסלמית בעיקרה, פחות על פלסטיניות. אבל הפלסטיניות בסופו של דבר היא זהות שכן הולכת ומתהווה כפועל יוצא של הסכסוך. לומר שאין עם פלסטיני כי לא היה אולי ב-1920, זה לא להכיר בכך שגם דברים משתנים. ואם במדינות אחרות, כמו ירדן, או עיראק, או מצרים, הלכה והתגבשה זהות טריטוריאליות, בתוך המדינות האלה, הזהות הפלסטינית הלכה והתגבשה בגלל אובדן הטריטוריה. והזהות הפלסטינית הלכה והתגבשה סביב האבדה, הנקבה. אבל התגבשה והתגבשה. ועל זה עוד נדבר הרבה במפגשים אחרים. עבר הירדן. למה לא כללו אותה? אז לא כללו אותה בגלל הפרובלמטיקה הציונית, אבל היא נשארה חלק מהמנדט הבריטי על ארץ ישראל על 1946. עד 1946 הדוח המנדטורי של הנציב העליון כלל פרק על עבר הירדן. האמיר עבדאללה, בנו של השריף חוסיין, הגיע לעבר הירדן בסוף 1920 עם חבורה של לוחמים, במטרה מוצהרת לעלות דרך עבר הירדן לדמשק, לזרוק משם את הצרפתים, ולהחזיר משם את פייסל שהודח. את זה הבריטים ביקשו למנוע. הם לא רצו להסתכסך עם הצרפתים, הם הגיעו להבנות עם הצרפתים, והם הגיעו להבנה עם עבדאללה. אתה תוכל להקים בעבר הירדן את מדינתך בתנאי, שלא תתקוף את הצרפתים. ותישאר כאן ותשמור על השלום ועל השלטון ושלמות הארץ. וינסטון צ'רצ'יל אמר שהוא ברא את עבר הירדן ביום ראשון אחד אחרי הצהריים. One Sunday afternoon. יש בזה משהו. יכול להיות שהסיפור אפילו נכון, יכול להיות שהוא באמת אמר את זה. ותמיד אמרו על ירדן שהיא המלאכותית מכל המדינות האלה. אבל אני רוצה לכפור בכך. והתוצאות גם מדברות בעד עצמן. נכון שירדן מלאכותית בכך שלא היו בה מרכזים עירוניים. לא היה אף עיר אחד בעבר הירדן. לא בגדד ולא ביירות ולא דמשק. היו בעבר הירדן שתי עיירות עם אוכלוסייה בין 10,000 ל-20,000, סלט ואירביד בצפון הארץ, אבל לא למעלה מזה. כאשר עבדאללה הגיע לאמן ב-1921, אמן הייתה עיירה של צ'רקסים עם 2,500 תושבים. אז מבחינה זאת, היעדר מרכזים עירוניים ואוכלוסייה מועטה מאוד, אכן מלאכותית. אבל מבחינת העדות והמיעוטים, אותם גורמים שהם הקושי הגדול של המדינות האחרות, ירדן היא מדינה סונית. למעלה מ-90% מאוכלוסייתה הם מוסלמים סונים דוברי ערבית. יש מעט מיעוטים כמו הצ'רקסים, אבל גם הם סונים.
והם עם הזמן הסתערבו, כמו הצ'רקסים בארץ. מאוחר יותר יש לנו את השבר הזה בין ירדנים לבין פלסטינים. נדבר על זה יותר מאוחר, רק אומר כבר עכשיו, להשוות בין אסלאם ונצרות, בין סונה ושיעה, בין ירדנים ופלסטינים, זה לא אותו מגרש. סונה ושיעה זה המאה השביעית. וחוזר לאחור 1400 שנה. ירדניות ופלסטיניות? זה חצי מאה לכל היותר. אור מאוד לא עבה. דקיק. מוסלמים ונוצרים לא מתחתנים אחד עם השני. בדרך כלל. ירדנים ופלסטינים? כל הזמן. מוסלמים עם מוסלמים ונוצרים עם נוצרים. קו השבר הוא דתי עדתי. לא ירדני פלסטיני עד כדי כך. למרות שזה חשוב הירדניות והפלסטיניות ויש מתח בין הקבוצות האלה. אבל יש יותר מלכד ממה שמפריד ביניהם. כשמדברים על עבר הירדן, ראוי להתייחס לזיקה בין עבר הירדן לארץ ישראל. יש קשר היסטורי עמוק בין הגדה המזרחית לבין הגדה המערבית. והקשר הזה נובע מהגיאוגרפיה והטופוגרפיה. אם תסתכלו בגדה המזרחית, היא מתחלקת בערך לשלוש חטיבות עיקריות, בין הירמוק לוואדי זרקה, לוואדי מוג'יב ודרומה. שלושת הנחלים האלה, מוג'יב, זרקה וירמוק, יוצרים בזרימתם ממזרח למערב חתכים עמוקים בקרקע, מין קניונים כאלה. אם הצלחתם לבקר בירדן, בוואדי מוג'יב למשל, רואים את הקירות האלה. או לחילופין, אם ראיתם את שפך הירמוק מדרום רמת הגולן, אפשר לראות את השטח המבוטר הזה, שהיה קשה יחסית למעבר. לעומת זאת, הירדן, כפי שכולנו יודעים, זה לא בדיוק המיסיסיפי. את הירדן אפשר לעבור בכל עונות השנה, על כל דבר מאופניים עד למסעית. לכן, כתוצאה מהמציאות הטופוגרפית הזאת, במשך מאות בשנים, הקשר החברתי, אנושי, כלכלי, היה מזרח-מערב, הרבה יותר מאשר צפון-דרום. לכן יש קשרים היסטוריים ענפים בין תושבי סלט ואנשי שכם, בין תושבי חברון ואנשי קרק, יותר ממה שיש בין קרק לבין סלט. משפחת נבולסי היא משפחה גדולה בסלט, אבל היא עבר ירדנית, אבל שמה מעיד על מוצאה. עבדאללה היה מאוד לא מרוצה מהאמירות המדבר שהוא קיבל עם פחות מחצי מיליון תושבים, והוא ביקש כל העת לשלוט בדמשק. חלומו האמיתי היה לשלוט בסוריה הגדולה מדמשק, ולא בעבר הירדן, המדינה המדברית הזאת שלא היה בה שום דבר, ושהוא לא אהב אותה מבראשית. אבל ההתפשטות היותר מעשית, בגלל הקשר ההיסטורי הזה, היה בפלסטין. ובפלסטין היו לעבדאללה שותפים. בסוריה לא היו לו בכלל. בריטים, ויותר מזה, יהודים. וגם הבריטים והיהודים רצו את עבדאללה בעבר הירדן, בארץ ישראל, יותר מאשר את המופתי ואת הפלסטינים. ולכן בסוף ההתפשטות המוצלחת של עבדאללה הייתה בתוך ארץ ישראל ולא בסוריה. אבל אם אנחנו שופטים את מבחן השרידות, אז צריך לומר, ירדן שרדה יותר מכולם. ממלכת עיראק. אז
ממלכת עיראק, ארם נהריים. ארם נהריים זה מסופוטמיה, ארץ שתי הנערות, הפרת והחידקל. לפעמים אני בחדשות תולש את שערותיי שאומרים על נהריים ליד בית שאן, שזה ארם נהריים, אבל זה, זה לא בדיוק. אבל זו איננה עמק הנילוס, כפי שאמרנו קודם. ארץ הנהרות האלה, הנהרות לא מאפשרים, כמו במצרים, את השליטה המרכזית. אז יש לנו את השיעים בדרום, בביצות של הנהרות, והרי הקורדים בצפון, אותו מוסול שקיבלו מהצרפתים. השיעים בתקופת השלטון העות'מאני היו אוכלוסייה חשודה, לא סונים, ראו בהם שותפים של הפרסים, לא שולבו במדינה, והשיעים בעצמם לא רצו להיות חלק ממנה. לא שלחו את ילדיהם לבית הספר הממלכתי העות'מאני, ובוודאי לא שירתו בצבא. הם גם פיגרו אחרי הסונים ברמת ההתפתחות שלהם. הסונים היו הרבה יותר חשופים לתנזימת, יותר בצפון, יותר קרובים לבירת האימפריה. והשיעים היו מופלים לרעה כל העת, מעמד נחות ונרמס בתוך האימפריה העות'מאנית. עיראק היא גם ארץ הלידה של השיעה. ובקרב השיעים, כפי שאנחנו רואים בעיראק וגם נראה באיראן, המעמד של אנשי הדת הוא חזק יותר פוליטית וחברתית ממקביליהם בעולם הסוני. בעולם הסוני המעמד של אנשי הדת קשור בטבורו לשלטון, ממנו הוא מקבל את משכורתו. בעולם השיעי אנשי הדת היו מאז ומעולם עצמאים מהשלטון, מקבלים את משכורתם ממאמיניהם. מחויבים למאמיניהם יותר ממה שמחויבים לשלטון, והיו מאוד חזקים יחסית, משפיעים יחסית בחיים הפוליטיים. עבדאללה היה יכול ליצור בירדן יש מאין. באמת לא היה שום דבר. אז הוא היה יכול ליצור יחד עם הבריטים את ירדן כפי שהם רצו. את זה אי אפשר היה לעשות בעיראק. בעיראק אנחנו במצב בעייתי מבראשית. והמצב הבעייתי הזה הרס את משטר ההשמים לבסוף, שהוא פעל ב-1958. עיראק נבנתה משלושה וילייתים עות'מאניים. הוילייט של בסרה, הוילייט של בגדד, והוילייט של מוסול. כביכול מדינה ערבית אחת, אבל בכלל לא כזאת. הוילייט של בסרה, שיעי בעיקרו. הוילייט של בגדד, סוני בעיקרו. והוילייט של מוסול, קורדי בעיקרו. אז היא נבנתה עיראק באופן מאוד מלאכותי, מדברים על מלאכותיות, משלושה וילייטים מאוד שונים אחד מן השני. שיעים היו רבים יותר מסונים. יחס פחות או יותר של 7-5. אבל חצי מהסונים הם קורדים. כלומר, האליטה הסונית ששולטת בעיראק עד שנפל סדאם חוסיין, זה רבע מהאוכלוסייה. עיראק של ההאשמים זה השלטון של המיעוט הסוני. וגם עם כל המהפכות עד הבאת ועד סופו של סדאם חוסיין, עיראק היא מדינה בשליטה של המיעוט הסוני. לכן סילוקו של סדאם הוא כזה אקט היסטורי רב משמעי, שמעלה את השיעים לשלטון בעיראק פעם ראשונה בהיסטוריה. בגדד היא העיר הגדולה ביותר, עם 200,000 תושבים בימים האלה, ראשית שנות ה-20. מתוך ה-200,000 האלה, היהודים הם 80,000. היהודים היו העדה הדתית הגדולה ביותר בבגדד. 120,000 האחרים היו
מוסלמים, אבל חלק סונים וחלק שיעים. רק להבין עד כמה בגדד הייתה עיר יהודית. אומרים שבגדד שלה זה כמו ניו יורק של היום. וזה דבר פחות ידוע, אני חושב. ולרוב האנשים הזדהו כמו באימפריה העות'מאנית, עם דתם ועדתם, ומעט מאוד אנשים ראו בעצמם עיראקים. עיראק הערבית הוקמה בשם הערביות, כאשר רוב התושבים של עיראק לא האמינו בערביות. השיעים ראו בערביות תנועה פוליטית עוינת. תנועה פוליטית שבאה לשים עליהם עוד פעם את השלטון של הסונים. ובוודאי הקורדים לא ראו את עצמם חלק מעיראק במדינה ערבית. אז יש לנו שתי קהילות גדולות שהם רוב הציבור בעיראק, שלא מקבלים את הרעיון הזה של עיראק כמדינה ערבית, שהם חלק ממנה. השיעים שהם הרוב היו מיעוט מבוטל באימפריה העות'מאנית. כמיעוט מבוטל באימפריה העות'מאנית יכלו להשלים עם שוליותם. אבל בעיראק הם הרוב, אז למה הם לא השליטים? אם אתם מדברים על הגדרה עצמית, אז איפה אנחנו בסיפור הזה? אז גם בעיראק היה מרד ב-1920. אבל הוא היה מרד לא לאומי ערבי, הוא היה מרד שיעי. נגד הרעיון הזה של עיראק ערבית. הקורדים לא רצו להיות חלק מעיראק. באימפריה העות'מאנית, הקורדים הם מוסלמים סונים, חלק מאדוני הארץ. כקורדים במדינה ערבית הם מיעוט שולי, כמו קורדים במדינה הלאומית הטורקית. כלומר, קורדים שהיו שותפים לשלטון, אגב גם שותפים ראינו, חשובים בשואת הארמנים, בהחלט שותפים לאימפריה העות'מאנית הסונית, מוצאים את עצמם גם בעיראק וגם בטורקיה, כמיעוטים מודרים מתנועה לאומית שהם לא מזדהים איתה. לא עם הערבית וגם לא עם הטורקית. אבל הסונים היו אדוני הארץ. והבריטים ממליכים את פייסל. והמליכו את פייסל במשאל עם שנראה מאוד דמוקרטי, אבל היה משאל עם שהבריטים ארגנו והבטיחו את התוצאה מראש. בגלל מרד השיעים, ב-1920 שהבריטים ראו אותו כמרד לאומי ערבי, הבריטים מיהרו לתת לעיראק עצמאות. עיראק הייתה המדינה הערבית העצמאית הראשונה. קיבלה עצמאות ב-1930. מצרים קיבלה את עצמאותה רק 6 שנים אחרי זה. הרי מה שהיה ב-1922 הייתה עצמאות חלקית. עיראק היא החברה הערבית הראשונה בחבר הלאומים. ב-1932 עיראק הייתה חברה בחבר הלאומי. אלי כדורי, היסטוריון בריטי יהודי עיראקי, קרא לעיראק a kingdom of make believe, ממלכה מדומיינת, ממלכה דמיונית. ב-1933 פייסל נפטר. לפני שהוא נפטר, כתב פייסל את הדברים הבאים על עיראק. בעיראק עדיין לא קיים עם עיראקי, אלא יש בה המונים של בני אדם הנטולים כל אידיאל פטריוטי. החדורים במסורות ובאמונות תפלות דתיות ששום זיקה משותפת לא מחברת ביניהם, שאוזנם קרויה לרוע שנטייתם היא לאנרכיה, והם מוכנים להתקומם תמיד. אלי כדורי אומר, מבראשית אם כן הייתה בממלכת עיראק התחושה הלא נוחה כי זו בעצם ממלכה דמיונית, made believe kingdom, שהוקמה על יסודות מלאכותיים,
ושהתמידו בקיומה לפי תוכנית בריטית ולמען מטרה בריטית. אז הסדר המדינתי הזה, שקם אחרי מלחמת העולם הראשונה, איננו לגיטימי. וקיים מצב פרדוקסלי, שמדינה כמו סוריה או עיראק או עבר הירדן נלחמים למען עצמאות המדינות שהם לא מאמינים בזכות קיומן. הם בעצם מאמינים באיזו אחדות ערבית שחובקת את מדינתם עם אחרים. העיראקים תמיד דגלו במה שהם קראו אחדות הסער הפורה. ולמה העיראקים רצו את אחדות הסער הפורה? כי אם יאחדו את כל הסער הפורה תחת ההנהגה של ההשמים, הסונים יהיו רוב. וכך הם יכלו להימלט ממצבם כמיעוט ששולט הרוב שיעי. אז גם אחדות ערבית וגם אינטרסים עדתיים הנהיגו אותם או הכתיבו להם את מהלכיהם. המדינות הלא ערביות, הרפובליקה הטורקית ואיראן, אז קודם כל לא רק לא ערביות אלא גם לא חדשות, קיימות מאות בשנים ולא הוקמו על ידי המעצמות אחרי מלחמת העולם הראשונה באופן מלאכותי למדי. בהנהגת הרפובליקה הטורקית יש לה את מוסטפא קמאל, שהוא לקח את השם אטאטורק, אבי הטורקים, כחלק מההנהגה של המדינה הלאומית הטורקית החדשה, והוא זה שהנהיג את מלחמת השחרור המזהירה הזאת שהזכרנו קודם. האם מלחמת השחרור הטורקית הזאת נלחמה על ידי הטורקים בשם הלאומיות הטורקית או בשם האסלאם? הכינוי של מוסטפא קמאל בעיני הטורקים היה גאזי. יש גם אוניברסיטה היום באיסטנבול שנקראת גאזי, אוניברסיטת גאזי. מה זה גאזי? גאזי בערבית זה גאזי, שזה כובש מוסלמי. כובש בשם האסלאם, בראשית האסלאם, נקרא גאזי. הכינוי של אטאטורק, המשחרר הגדול של טורקיה, הוא מוסלמי בעיקר. המוני הטורקים נלחמים למען מלחמת השחרור הטורקית בראש וראשונה בשם האסלאם, נגד הכופרים, נגד היוונים ונגד כופרים אחרים. רק מוסלמים נחשבו לטורקים במלוא מובן המילה. בלוזן ב-1923, כאשר הטורקים השתחררו מהעול שהמעצמות ביקשו להטיל עליהם, היה הסכם בין הטורקים לבין המעצמות, כולל עם יוון, על חילופי אוכלוסייה. וכמיליון טורקים עברו מיוון לטורקיה, וקצת למעלה מזה נוצרים מטורקיה ליוון. אבל בחילופי האוכלוסין האלה, איך קבעו מי הוא יווני ומי הוא טורקי? לפי הדת, לא לפי השפה. כלומר, אם היית טורקי, אבל במקרה דיברת יוונית, אתה הלכת לטורקיה, אם היית מוסלם. וכנ"ל לגבי נוצרים. נוצרים דוברי טורקית הלכו ליוון. כי הדת קבעה את הלאומיות ולא השיוך הלאומי. אבל עם כל זה, הדת כמרכיב כל כך מרכזי בתנועה הלאומית הטורקית, גם הסמל הדתי, השר על הדגל הטורקי עד היום. אגב, יש הרבה דמיון בין טורקיה, יוון וישראל בסוגיות האלה, יותר ממה שאולי נוטים לחשוב. אבל לצד המרכיב האסלאמי החשוב הזה בתנועה הלאומית הטורקית, מנגד תהליך חילון אינטנסיבי בשנות ה-20 על ידי אטאטורק, שכמוהו לא נראה במזרח התיכון, גם לא בישראל, אף פעם.
הבירה הוא עברה מאיסטנבול, הבירה האימפריאלית עם גדולתה המוסלמית. אז הבירה הוא עברה לאנקרה. בלב ליבה של אנטוליה הטורקית. הסולטנות בוטלה. לזמן קצר מינו חליפה, בתפקיד סימבולי לחלוטין, בלי שום סמכויות. באוקטובר 1923 טורקיה הפכה להיות רפובליקה, החליפות בוטלה במרץ 1924. תפקיד האסלאם בחקיקה ובחינוך בוטל. בתי הדין השריעים נסגרו. דיני אישות ועניינים הנוגעים לירושה וכיוצא באלה, עכשיו לא טופלו על ידי השריעה, אלא על ידי גרסה של הקוד האזרחי השוויצרי. המסדרים הסופיים המיסטיקנים נסגרו, נאסרו. חוק הכובעים, שדיברנו כבר ב-1925, החובה ללבוש כובע אירופי עם שוליים כדי דווקא להפריע לתפילה. בין 1928 ל-1937, טורקיה הפכה על פי חוקתה למדינה חילונית. המדינה הטורקית היא חילונית על פי חוקתה. 1928, החליפו את האלף בית. גם כן מעשה מרחיק לכת במהפכנותו. כל מוסלם, לא משנה איזה שפה הוא מדבר, כותב בערבית, באותיות ערביות, פרסית, טורקית לפני זה, אורדו. אימוץ האלפבית הלטיני הוא ניתוק בין הווה ועבר. שבירת הקשר בין הטורקים של ימינו עם האימפריה העות'מאנית. אתה לא יכול היום, טורקי שרוצה לכתוב היסטוריה עות'מאנית, הוא לא יכול, הוא לא יכול להיכנס לארכיון. אלא אם כן ילך ויקח קורס בטורקית עות'מאנית. אני זוכר פעם ביקור של השגריר הטורקי לפני הרבה שנים כאן באוניברסיטה. הוא בא לבקר אותנו בחוג ושאל אותנו מה אנחנו מלמדים, אז התגענו בכך שאנחנו מלמדים על האימפריה העות'מאנית. אז הוא אמר בשביל מה? אז זו מגמה מכוונת להתנתק מן העבר ולהדגיש את ייחודה של האומה הטורקית. וכאמור, שום מדינה אחרת במזרח התיכון לא עשתה כן. הקמליזם והחילון הטורקי וההתגבשות של האליטה המתמערבת הטורקית הזאת היא אולי תוצאה טבעית של התנזימת. וטורקיה הגיעה בהדרגה במשך 200 שנה לידי המעמד הזה של אטאטורק. ואז, מאוחר יותר, כל זה התהפך על ראשו. והיום הכל שונה ממה שהיה. ומי שכתבו על אטאטורק, כתבו על זה כאילו שנעשה כאן דבר שאין ממנו חזרה. עובדה, יש. כמה מילים לפני סיום על ממלכת הפהלווים, על איראן. מפאת קוצר הזמן אני רק אומר כמה מילים בודדות, שיש להם גם השלכה לאיראן של ימינו. קודם כל, הטופוגרפיה והגיאוגרפיה. שימו לב שאיראן היא ארץ מוקפת הרים ממערב ומצפון, ובמרכז אזורי מדבר ענקיים. זוהי מדינה שעד העידן המודרני היה קשה מאוד לקיים בה שלטון מרכזי יעיל. ואיראן במשך מאות שנים
תחת השושלת של הקג'ארים, כפי שהם נקראו, ששלטו באיראן עד 1926, היה באיראן שלטון מרכזי חלש. כמרכיב מלווה של השלטון המרכזי החלש, הממסד הדתי החזק יחסית. ושוב אנחנו נחזור ונראה בדיבורים על איראן בשלב יותר מאוחר, איך המסורת הארוכה הזאת של ממסד דתי שיעי, בעל עוצמה פוליטית יוצאת דופן, רואים את זה גם בלבנון עם דמויות כמו נסראללה ואלה שקדמו לו, פדללה ומוסא סדר וכן הלאה. לפני מלחמת העולם הראשונה, בשל חולשתה של איראן, היא נתונה לשלטון זר. יש אזור השפעה רוסי בצפון איראן, אזור ניוטרלי פרסי באמצע, ובדרום אזור השפעה בריטי של הבריטים הבאים מהודו. אחרי מלחמת העולם הראשונה, הפיכה צבאית העלתה לשלטון את האיש הזה, רזה שאה. רזה הכריז על עצמו שאה, הדיח את הקג'ארים והקים ב-1926 את שושלת הפהלווים. פהלווים, שם איראני, פרסי, פרה-אסלאמי. רוצה לבסס את איראן כמו טורקיה על לאומיות פרסית איראנית. שואב את השראתו מאטאטורק. הבעיה של רזה שאה והבעיה של בנו מוחמד רזה שאה, הם תמיד נתפסו בעיני עמם כמי שחיים בחסדם של זרים. שרזה העלה את עצמו לשלטון, הבריטים לא העלו אותו לשלטון, אז בוודאי לא התנגדו לשלטונו. אטאטורק היה לו הדימוי של הגאזי, הלוחם המשחרר. רזה היה לו הדימוי של השפוט של השלטון הזר. הרבה יותר קשה היה לחולל באיראן רפורמות מתמערבות סגנון אטאטורק אחרי 150 שנות תנזימת, כאשר לא היה כדבר הזה באיראן קודם לכן. באיראן לא הייתה אותה שכבה מתמערבת חזקה כפי שהייתה בטורקיה. איראן תמיד הייתה רחוקה מאירופה, רחוקה מהרפורמה. חצי מאה מפגרת אחרי האימפריה העות'מאנית ומצרים ברפורמות. ובסופו של דבר, כאשר הסתיימו לסכם הבריטים את מה שהם ראו לנגדיהם בסוף מלחמת העולם הראשונה, המעצמות ובמיוחד הבריטים ראו לנגד עיניהם את ניצחון הלאומיות. הלאומיות הערבית, הלאומיות המצרית, הלאומיות הטורקית, הלאומיות האיראנית. אבל זה לכאורה, מתחת לפני השטח, רוכשת האש וההמשך של הפוליטיקה המסורתית, הדתית והעדתית. מרד הדרוזים, מרד השיעים, האסלאם במלחמת השחרור הטורקי, עוצמת אנשי הדת באיראן, המסורת לוחשת מתחת לפני השטח. המערב רצה שהלאומיות ינצח. הוא הבין את הלאומיות. הוא ידע לדבר עם הלאומיים, הם דיברו את שפתו. הוא לא ידע להתעסק עם האסלאמיסטים, עם העדתיים, עם אנשי המסורת שקשה היה לתקשר איתם. אבל הם אלה שבסופו של דבר קמו מחדש אחרי פרק הלאומיות וייסדו את המזרח התיכון של ימינו אנו. תודה.